הגעתי לפה לשיעור ניסיון, והרגשתי שמצאתי את הייעוד שלי, ממש פשוטו כמשמעו. זה היה שיעור של ילד בן 9 חודשים עם סיפי, ופשוט בטיפול של שעה, בתנועות ממש מינוריות ותרגילים פשוטים, היה שינוי ממש מהותי בילד, שזה גרם לי ממש להתרגש, כאילו, ואמרתי, כאילו, מדבר כזה קטן, כאילו, את יכולה להביא שינוי כל כך משמעותי לילד עם בעיה כל כך קשה, זה מדהים. ואמרתי, זה מה שאני רוצה לעשות. וינגייט זה גם מקום עם שם, שאפשר לסמוך עליו, שזו תעודה שמכבדים אותה בהרבה מקומות, מקום מאוד מוערך. וקראתי על השיטה, ואז שמעתי מאוד גננת שעובדת עם ילדים המון שנים, על חווה, וגם שהיא קראה את הספר שלה, ושזה נתן לה המון המון כלים. ויצא לי אפילו במקרה, באותו יום שהתעניינתי בקורס, להתקשר ולדבר עם חווה, והיא הייתה ממש מקסימה. ובכלל, כשבאתי לשיעור ניסיון, זה היה גושפנקה שזה מה שאני... זה מה שאני הולכת לעשות, ואני בוודאות נרשמת לקורס הזה, ונרשמתי כבר יום למחרת. וזהו. אני רואה את עצמי אחרי הקורס לגמרי עובדת עם תינוקות באופן פרטני. אני רוצה להקים עסק עצמאי שלי, שהוא כולו בליווי התפתחותי. כמה שיותר לעזור לילדים בהתפתחות שלהם, להורים שאין להם את הכלים לעזור לילדיהם, לילדים עם עיכובים התפתחותיים. אז אני שמחה שיש את השיטה הזאת, ואני שמחה שלמדתי אותה ושאני אוכל להעביר אותה הלאה.